יש לי עוד כל כך הרבה דברים להספיק. עוד לא קניתי F-35. יש לי דונם לירח שעוד לא הספקתי ליהנות ממנו בכלל. תפגע בנו. למה שאני אפגע בך? אתה החבר הכי טוב שלי. מה? אתה החבר הכי טוב שלי. אני לא אפגע בך. למה אתה רודף אחריי לכל מקום? כי אני רק רוצה חיבוק. אבל כל הזמן ברחת. אז זה לא רודף אחריי כי אתה רוצה לפגוע בי? לפגוע? אני אוהב אותך. אז אפשר חיבוק?